וידאו מספר 3, כאן דוקטור דרימר. אז דיברנו על סטרס, אבל מה סטרס עושה בפועל באמת? הוא משנה לכם את גלי המוח. גלי המוח משנים לכם את המערכת ההורמונלית. ואם אתם במוד של סטרס, גלי מוח של סטרס, המערכת ההורמונלית שלכם נכנסת להגנה והתקפה כל הזמן. ואז זה הולך על חשבון מערכת החיסונית שלכם, על חשבון המערכת הרגשית שלכם. ואם אתם נשארים יותר מדי בסטרס, גלי מוח והמערכת ההורמונלית עם הזמן נפגעים. והם ממשיכים לרוץ כאילו שאתם כל הזמן בסטרס. זה פוגע לכם בנפש, זה פוגע לכם בגוף, זה פוגע באיכות חיים שלכם. שנו את המוד, את החשיבה, את מה שגורם לסטרס. גלי המוח שלכם ישתנו. המערכת ההורמונלית שלכם תירגע. וכך גם נפשכם וגופכם. תודה.